שכונות של 300-350 שקל ברגע שזה קפץ, זה 800 שקל לכל השכונה. זה נושא שכדאי לנו לפתוח אותו פה בגדול, אבל הוא נושא מאוד מורכב, ובאמת אנחנו בשנים האחרונות משלמים הרבה יותר מגוון. את יודעת למה? כי הקמנו תאגידי מים, אנחנו צריכים לממן אותם. משכורות. וגם התחלנו לשלם מע"מ על מים, אתה יודע שכאילו לשלם מע"מ. ביחד, כן. איזה כיף. טוב, יאללה, לא ראי לוותר עכשיו. למה? תראה, יש פה עולה חדשה. צריכה לשמוע את כל הקיטורים שלנו. אבל כיף לנו. כן, אבל הכי כיף פה. מדד האושר, איזה מקום היינו? 11? מבין 170 טוב, מדינות? מקום טוב, בגלל שאנחנו לא בודקים חשבונות. איפה יותר טוב, פה או בשוויץ? בשוויץ יותר קל, אבל פה זה יותר נחמד. אז יפה, נמצאת איתנו גילת שטרנברג, שנולדה בפרו ועוד עד לפני חודש גרה בשוויץ, אבל החליטה לעלות לישראל, לעבור ולהתגרר בקיבוץ ולשרת בצה"ל, יחד עם קבוצת גרעין צבר של תנועת הצופים. בוקר טוב, גילת. אז ככה נכנסת לנו לתוך הדיון הזה של כמה עובדים עלינו וכמה עולה לנו וכמה יקר פה. ואת החלטת שאת עוזבת את החיים הטובים והנעימים שלך בשוויץ, ואת עושה עלייה ומתגייסת. מאיפה זה בא? אני גרתי פה לפני שנים, 7 שנים גרתי פה בערך, בגולן, והלכתי לבית ספר והכל התגעגעתי. אז באתי. כן. וככה? כאילו, וההורים לא ניסו לשכנע אותך להישאר בשוויץ? בכל זאת, את יודעת, מספרים שנלחמים פה ורוכבים על גמלים ומסוכן פה. כן, זה תמיד אני שומעת מהחברים שלי, ששואלים אותי למה אני הולכת אני אלך למלחמה, אבל ההורים שלי דווקא שמחים שאני באתי, אבא שלי נורא שמח. אמא? אמא שלי דואגת, היא אמרה לי אבל היא תתמוך. מתי הגעת? לפני חודש, ב-13 לאוגוסט. וכמה חבר'ה אתם? 24. 24 מכל העולם? מכל אירופה. מכל אירופה. את מכירה אותם? כבר נפגשתם בעבר? היו לנו סמינרים, 4 סמינרים בלונדון של סוף שבוע, ושם הכרנו אחד את השני, היו לנו ככה פעילויות ודברים כאלה בשביל להכיר. תגידי, כמה שונה להיות פה עכשיו מאשר להיות בבית עם ההורים בשוויץ? זה שינוי ממש גדול. זה לעבור את כל מה שאני מכירה, כל החברים, החדרים של הבית שלי לקיבוץ. איפה היית בשוויץ? באזל. אז זה ציוני, אין מה לעשות, ארץ המרפסת, כאילו. אבל לא נעים. היא חייבת, הם גם הדיחו את מכבי, אז בכלל הכל סבבה. איפה אתם נמצאים? זה קיבוץ עכשיו? איזה קיבוץ? קיבוץ דביר. קיבוץ דביר בדרום? כן. יש לך משפחה מאמצת? כן, יש לי משפחה מאמצת, הם נורא נחמדים. היית איתם בערב החג? הייתי איתם אתמול, פגשתי אותם, ובחג, ביום כיפור לא, כן צמה, אבל כל ימי שני אנחנו הולכים אליהם, ביום שישי גם. ואתם כולכם מגיעים לפה בעצם במטרה להתגייס ולשרת בצה"ל. כן. את יודעת כבר לאן את הולכת? איפה את משובצת? אנחנו עשינו, לפני יום כיפור עשינו יום ה100, ואני ממש רוצה ללכת לקרבי. קרבי מה? כמו קרקל? כמו עוקץ כאלה? עוקץ טוב לקרבים? כן. כן? היה לך בשוויץ, היה לכם כלב? היה לי כלב תחש. לא, אני לא באמת כלב, זה נחמד בטוב. אבל אני אוהבת נורא כלבים גדולים. נשמע לי, ככה היא באה, צריך לתת לה. עד שמישהו בא אלינו, לתת לו משהו. תסביר לי איך הצופים, איך הם קשורים לעניין הזה? דווקא אני חושבת שאלה שמארגנים הכל, זה הכל, כל התנועה הזאת, הגרעין צבר התחיל בארצות הברית, מקבוצות של אנשים שרצו לעלות לארץ ורצו תמיכה, אז הצופים עוזרים לכל זה. מי יפה רעלה, באמת פרויקט יפה, ואת רוצה להישאר בישראל? כאילו תראי איזה ציונית היא הולכת לתל והכל, זה נורא יפה. את רוצה, כאילו, את רואה פה את הבית שלך? נפרדת משוויץ או שאת עוד מתכננת לחזור? היא תהיה פה ואז היא תיקח בית, ואז שוקולד משהו? הבאתי שוקולד. בשוויץ, אתה מגיש לה, אני יודע. אני לא יודעת אם אני אחזור. אני רוצה קודם כל לעשות את הצבא, לראות איך הולך לי פה, ואז אם אני נשארת, אבל האפשרות גדולה שאני אשאר. מצוין, אנחנו בעד שתישארי. לגמרי. נכון?
מה לא? אני בעד, מה זה נראה סבבה, אבל פה יותר כיף. ויותר טוב. וזה המקום שלנו. יפה, שיהיה בהצלחה, בצבא ובכלל. כל הכבוד לצופים על הפרויקט המאוד חיובי הזה. טוב. מה? גרעין צבר, זה יפה. כן? יש לך משהו ככה ללמד אותנו? על גרעין צבר? להוסיף לנו? אני התלוויתי בשנה שעברה לטיסה כזאת, וזה היה מאוד מרשים לראות את הנערים האלה חדורי מוטיבציה. בארצות הברית היית באת איתם? כן. זה היה מאוד מרשים לראות את זה. הסתכלתי רוצה ואמרתי... גם איתה, זה בצרפתית אומנם, יהיה לך קשה, אבל אנחנו... בונז'ור. איפה זה? זה הוקדויץ' בעצם. הוקדויץ' וגרמנית שוויצרית. הבנתי, טוב, זה גדול עליי בשעות האלה. הסיפור הזה. טוב, אנחנו עם הפסקה קצרה ואחריה קבוצה של סטודנטים ישראלים שהצליחה לפתח חיידק שמשמיד את עצמו ואולי, מה אתם יודעים, ישנה בקרוב את העולם, תכף נספר לכם את הפרטים האלה, אבל עוד לפני כן הפסקה קצרה ואנחנו כאן, שיהיה בוקר טוב.